שותף, לקבל שווים, שווים אליך וחולף. ועבדת כי באנו לפניך, דרך דפקנו החום וחרוך. מלפניך התגמלת שיבנו, ידע שומע תפילה, שומע תפילה, עדיך כל בשר יבוא, שומע תפילה, אליך חדרו יבוא, יבוא אליך הרוחו, הנשמה, הנשמה לך דגוף בעולם, הנשמה לך דגוף בעולם, אשר אדום אליו, מוזל עמולך, הנשמה לך דגוף בעולם, אתנו על שמך, אדוני אז למען שמך, ברוך שמך, מלך חנום רחום שמך, שמך נקרא עלינו, אדוני אלוהינו, שמך נקרא בקרבנו, אדניכנו, אדוני אלוהינו, אלוהינו בושנו במעשינו, אין לנו בן להשאיר, לא בסלחה מברוש, כי אבו משובותינו, אתנו, אתנו עם אבותינו, מי הבינו אישנו, מה נאמר פניך מהי אלוהינו, מה נדבר ומה נסתתה, מה נאמר פניך יושם ארוך, מה נסבר פניך שוכן שווים, על הנסתאות והנבלות, אתה יודע רזה עונה, ותלמות סתרי כל חי, אתה מופץ כל חדי מטה, אתה יתבלב, את דבר נראה ממך, הם נסתה מנגד עיניך, אם העולם הוא ארוך, אדוני אז למען שמך אם אבונות ישמו יח אם יעמוד אם ערכה סליחה אם תברך אם ערכה מכוחאים כוחני לאות אם לא עצית קודם הברית עלינו לפניך אדם לך רבים אדוני ישמע אדוני סלחה אדוני אשיו עזן את האחד אשמינו אדוני לכל השוח, חדש אמינו כבטן. אדוני אלוהי הצבאות יושב הקרובים, בקית עלי נחשו בנים שובבים, ישו נא אלי מתבנים ערבים, דשנו בגדלים רבים, הלא דבריך לעולם נמצבים, ובאו אנחנו נשענים ונתרבים, זוכרנו לחיים טובים, חוננו בחסדיך רבים, טובת הלמים לטובים, ירחה בשוטה לקבל שנים, כי לא תחפות במקטת הימים, לכן לנחם ומחל, אנחנו משכימים רבים, מרק מעולה ואוכלות כאובים, נחם ומחל מכל חיובים, זרב לנו כמשנו מרובים, אני למען צורים החצורים, ניתן לשורה בנים ומשולבים, צרפותינו לפניך היו נקרבים, קרבנו אליך חוצב להבים, רצינו בעולות פעמים מוחצבים, שבנו אליך להבים ושבים, תמוכים ותוכים על פניך הרבים, ואתם תרדם עלינו צור שוכם ועולים, אל מלך יושב, על כיסא הקרבים, פייג' 46 on the bottom. שבט יהודה בתוך המוצר, הישראל יהיה בגן, וחבים ישוע חבות ופעולים, מייטים ואביונים, עמוד בפרס בלי ניסוף, למדו מטעמון ותרחום, יונתך אשר מוות הגביע, יושב הקרובים הופיע, אבל לנו עזרת ניצר, היד אדוני תמסר, תשמרנו בגלות ישן, ולעולמות ישן, זכור בעליך וארץ לא להם, וזר לא יגרע עליהם, וזר ירדם, גלה לגלמותי, זן ציון תגידה ולעוד יהודה, שבת שבתנו תעלם, תשמר מרומי, ואת מלכו שבית ישראל, Lord Van Weistin, please rise. S'il vous plaît. El melech yosher al kiseh akamim u'mitnayit bakasidut mokher avonot amo ma'avir rishon rishon ma'ben klal hatayim u'zdikha l'akoshayim o'zet z'edakotim kol basra ve'ruach lo'ber ha'atar la'igumim elu'itanom yosher al sheseh z'eholah
חמש עשרה, כמו שעודת אמרו מקדמכם קנתו לתועדת, וירד על רב ענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושמם Pazu, God, regard, and soon it will be shivered about.
פעמים בפרזיים, נאויים לעשות הפסו, שנותר בבינות, ולכל המסעות, ושם הלוך ברוש פנינו לשער אוכל בעצר, זה לא עבדנו. Age 54 in the big boobs and the small ones as well. אל מלך יושב על כיסא החמי ומתנהג בחסידות מוכל עבונתנו עד ראשון ראשון והבן כל החטאים וסלק על הפושעים עושה צדקות עם כל מסע ברוח לא ברעתם להם דומר אלא הוא את הרום את 13 זכור לנו היום בן 13 כמו שעודת עליי מקרב הכתור בתורת הרעד עליי בענן והתייצר עם מושב והתקבש שם אדוני ושם נאמר ביעבור שעורף ומרמים אנחנו צעקנו בפינו חתנו דלנו ומרגש נקלנו עליון החמם המעולם סליחיים לרעים נלחם על הערתי כלפי חסד לא תתעלה מתות כאל כי בצעד יולה אנחנו כי בדם אלי הכל וכך חזקה עמנו חתום תסתן והגסטים עלינו זהום ברעידון ועמוד בנצטור לצדקנו ויגיד ראשנו דרכך אבו וחנון גיל איתן למד בין מבשו אז מלפניך אמונתך הודעת לו אל מלך יושב על כיסא החמים ומתנהג בחסידות ובל עבוד תמור עד ראשון ראשון מבין כלל ודאים וסליחה לפושעים תפקיד עושה צדק קודם כל בשר ומח לא פרימת עליהם גומר אל עובד ארון עד 13 זכור לנו היום בנים 13 כמו שהודעת עליהם קדם לכן כתוב בתורת הרייר למה בענן והאם יעצר עם מושב ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ועבור מוזר המחיית המולוגזך תעלות מעזים בשבולך ועורסר נהלך עולנו בזכנו לך סב ישועתנו במבטיה וגושם שירות הולתם ודעורי נשממו זכור מלאנם תעדות עוד שחר מזרו עודם תעודות דתי סורחסים ללימודך תעבור הכנסה על מעל יסר המוזר ועוד אין בסלד השם דעוך מגיד את הכל נשאלו יעדוך Now we go about confession. It says that in the Torah, in order to eat in a good one, you have to have a clean plate. You have to wash it first. And therefore, then you can put the good things inside and then enjoy it. So therefore, when coming to God, we have to detach ourselves from the other things, and then we can go and have the bracha come to us. ריבונו של עולם, את בדי הלבות קלות והחמורות על הלא לסוף והשמורות יצרי עולות בשרית עולה שומר נמי המילה אלא מעמילה אלא שומר מעמילה מפי ועיני לך תויה אותו ויום ולילה לא ישמע אותו ושאר מי לעשות הרבה נחיית לך שלו כל הלילה תמיד ידו יחשו ויאנה שעבדי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה אולי ישמע כל מגיעים לרעילה יקרא יום הדעים קולי עד משיומה לי ולילה ולא תומי עלי את מקצת חדיי אני מזכיר לפני סופי עתידו עד לעבור להודות ועוד העולה בשעי וסדומה אנא אדוני אלוהינו לעבדנו, תעבור לך את פלטנו, ואל תתעלה מבקנו מבחינתנו, שאין אנחנו עזב עלינו ושום אבנך אדוני אלוהינו לעבדנו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו אבינו בשם אנחנו אבותינו, ואנשי ביתנו, חטאתי עוד ירחה ואבוני לא כיסיתי,
אמרתי לו בעל פשעי לאדוני, ואתה נשאת עבור חטאתי, סלע ואמר, מעשה פשעיו לא יצליח, ומודה ועוזב ירוחם. אשרנו, אחר מחרות עשות, בגדנו, איבדנו תורתך, גזלנו, גנבנו, גאינו, איבדנו דופי, ולשון הרע, דיברנו, מחטאתך בלב, העבינו, גרענו, יורים, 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 נרשענו, ידנו עצמו נתבע עבירן, זדנו, זנינו לך ליבר בעינינו, כמה עשנו חבדנו, רבנו שקר ומרמן, יעצנו את הוצאות על החקר. עזרנו, כעסנו, לצנו, לא צצנו, מרדנו, מהינו לבריך, מרדנו ברוך שמיים, מרדנו במלכות בדרים, מאסנו במקדש, ושלושתם אנחנו נבקשים, נעצנו, נעפנו, נשפענו שם השקר, נדענו, לא שלנו, צרענו, זורים ומרים היינו, עבינו, עברנו על מצוות תעשה, גם מצוות לא תעשה, עברנו על כרתות ומיתות בדין, עברנו על חילול השם, פשענו, פגענו לא תמיד קודש, צרענו, ציינו אבהם, אישינו עורף, קלקלנו צינות השפע, רשענו, היינו השנים לבריאות היינו, שיחדנו, שיקרנו, שיחדנו זרע קודש ובטלה, ובאנו השליט לכפן, גם מתנפל למצוא גם נפשות אביונים נקיים, הנה דמעת השוקים ואין להם מנחם, ליבי ליבי המחרריהם, מעי מעי על ההוגם, אוי להשערה, כי גרמו ידיו, יעשה לו, יעבור חיים כעתנו, וצערנו ממצוותיך המשפטיך, אדומים לא שברנו, ואתה צדיק הכל עברנו, כי מת אתה עשית, ואנחנו הרשענו. אשרנו מכולם, בושנו מכל גוי, גלם ממנו מסוס, דבר יתבנו חטאינו, אוכבל אבנו, ונפרדנו, זבוי נקדשנו כלי בעבוננו, תראיתנו הייתה לשמת, יפיית מתנו לזרים, כוחנו, לנוכלים, לעינינו השקועה עלינו, ממושב ומורד מלנו, נתנו עולם עלינו, צבנו השיפנו, אבל אם אשנו בנו, קורא כן ידם, צעות רבות צבנו, קראנו חמונה אלוהינו לבד קבילו לעבוננו, שאנחנו מאחריך, תהיינו כרצון ועבדנו, ודהיינו שבנו מתנייתנו להכניס פנינו, ונקשה אופנו ובדך הלילה מבטו צדיקים אנחנו, ולא חתנו ובד חתנו, אנחנו לאבותינו. Page 65. לאדונו אלוהינו הרחמים והסליחות כי חטאנו לאדונו אלוהינו הרחמים והסליחות כי מורדנו בו אללה תושיט עלינו Oh.
ולא מעט כמנו, אלוהינו שבשמיים אל תן לנו היום, כל יום ויום לתפילה
חטאתנו. אז אני בתשובה שלמה לפניך, אלוהינו שמשמן ותשבנו מסברנו, ונקרא ואתה תעננו. אלוהינו שמשמן זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, זכנו בדיננו. אלוהינו שמשמן חמור עלינו ועל טפנו ועלון עלינו, חוץ ורחם עלינו. אלוהינו שמשמן תלם מעמוננו, תלם מטוב אותנו, ושמשמן כאמונה חמך עלינו. אלוהינו שבשמיים כבושת ראשנו, כללת עצמנו, ושבשמיים מלאך עשית לו למעננו, לך צאת לא חצנו, לך מת לא חמנו, ושבשמיים מלא משארות ידנו לטובה לעבודתך. אלוהינו שבשמיים נכון את נקמתנו, שבשמיים סמוך את נפילתנו, סמוך את סוגת הבינה נופלת, ושבשמיים מלא את עתירתנו, הנביא קוראינו לך, מלא את מעננו. אלוהינו שבשמיים פטר מדי כל אויבינו, בדינו מדי ישרנו הורה. אלוהינו שבשמיים שבי איתנו ברכותיך, שבי איתנו לשבותיך, שדמנו במשבתיך. אלוהינו שבשם קורא לנו בעץ הגאולה. אלוהינו שבשם קורא וקורא לנו יום הישועה. אלוהינו שבשם קורא ובאבינו לעבודתך. אלוהינו שבשם נפל ממנו ובעלינו, לבון ימיך ישראל, לבוא כל עולם לך ישראל, לבדו המשאה. אלוהינו שבשם שרץ אבותינו, שיט שלום בינינו, שיט שלום באבנותינו. אלוהינו שבשם תן חיים ושלום למלך אדוננו, תן בלבו ולב כל יוסף ושרום הניגה. רחמנו להדי בלינו, אלוהינו שבשם תן שלום בארץ, תן זהבה בעולם, תן שלום למלכות, תן תרומות לברכה, בידם הארץ, תן זרע לגויים לחם לאוכל, תן לחם לפי הטוב לסומה. אלוהינו שבשמיים תיפול תפילתנו תלעוד לפניך, ולבין שבשמיים עשה עמנו עוד לטובה, סימנו עוד לישועה, סימנו עוד לרחמים, יראו שונאים ובושו יחזו עיניהם מכאן כי אתה אדוני, עזרתנו ומלחמתנו. Now go to page in the small books. In page... What is it? ברוך עזרכם תזכור, ברוך עזבך תזכור, ברוך עקדה תזכור, ברוך עז תמימות תזכור, בעת לברית ואל תפר בתביתנו, עננו בעת ובעונה הזאת, עננו עננו פורענו, עננו פועלנו, עננו דורשנו, עננו עוד באדם, עננו בתים ולבבות. עננו זך וישר, עננו חי וקיים, עננו טהור עיניים, עננו יושב שמיים, עננו קם ברכוח, עננו חפץ ברשע, עננו מלך מלכי המלכים, עננו רוע ונשגב, עננו סומך נופלים, עננו עוזר דלים, עננו פונה ומציל, עננו צדיק ומצדיק, עננו גר בחוקו אב באמת, עננו רב ונזהר, עננו שוחר שחמים, עננו תומך דמים, עננו, עננו, אלוהי אברהם, עננו. עננו, עננו, בחניצחה, גננו, עננו, בחניצחה, גננו.
page 78. Adonai Yaseh Lemashemecha Israel Amecha Adonai Yaseh Lemanabam Ezabdem Imecha Israel Amecha Adonai Yaseh Lemayitzvak Ne'arikal Melul Amecha Allah Yaseh Lemayakob Ne'arab Esuram Imer Omecha Israel Amecha Adonai Yaseh Lemanushe Ne'eman Bechol Betecha Israel Amecha Adonai Yaseh Lemanakien Be'uecha Betumecha אדוני יעשה למען זכות יוסף, אסיר צדיקך. אדוני יעשה למען דוד נעיץ למירותך. אדוני יעשה למען פנחס זר כנראה לשמך. אדוני יעשה למען מלך של רוב הנבאים לשמך. אדוני יעשה למען אהובים וצובים על יקום קדושת שמך. אדוני יעשה למען שמך. Azelman Shema, Azelman Benita, Azelman Dota, Azelman Yehuda, Azelman Zichra, Azelman Chasda, Azelman Tuba, Azelman Yoshra, Azelman Gevoda, Azelman Limuda, Azelman Bakuda, Azelman Mizcha, Azelman Soda, Azelman Uza, Azelman Beira, Azelman Zichra Ata, Azelman אסלמן אמון מוטרף, אסלמן שכנועתו, אסלמן תורתו, אסלמן אברהם יצחק ויעקב, אסלמן משה ואהרן, אסלמן יוסף דוד ושלמה, אסלמן ירושלים עיר הקודש, אסלמן ציון משכן עם כבודה, אסלמן קורבן מיתר, אסלמן שנמוד אחד למען ישראל העניים, למען ישראל הדלים, למען ישראל השורים לצרות, למען יתומים ואלמנות, אז למען יונקים שדיים, למען ימי חלב, אז למען אלה תירות שבדבר שבועתו, אז למען נוחים לא למעננו, אז למען Now we switch to Aramaic. The reason is, like Kaddish and Kedusha, Aramaic is a language the angels don't know. So sometimes the parents talk in a language the kids can understand, and sometimes they switch to different Farsi. So nobody can understand. I surely don't. But the thing is, Rabotai, the angel from beginning didn't want the humans to exist. They always said, why them and not us? And Hashem said, because they have Shabbat, they have Brit Milah, they have all these mitzvot, and you are only in theory. They are actually doing it. Okay, they're not perfect, but they are actually doing something. You are just in theory. So therefore, the angels always try to find something to find. And this is the secret why Hashem told Moshe, when you build the ark, you're going to put two babies with wings, baby angels. Why baby angels? I think Malach should be long-beard, you know? Well, it says because when Satan comes to complain, Hashem is going to tell him, what do you want, they're babies? They're babies. Compared to me, they're babies. So a baby runs and does all these things, what are you going to do to him? And this is why we say, Avinu Malkenu. HaKadosh Baruch Hu is our Father, Be'ezrat Hashem, gonna clean our mess and give us Shana Tova. Daniel Aniyel, Daniel Ashikel, Daniel Itviel Ibai, Daniel Chiflet Da'ata, Daniel Makifel Uvai, Daniel Avram Avinu Be'al Amoria, Daniel Itzal Magabe Mabbecha, Daniel Yaakov Bebet El, Daniel Yosef Bebet Asire, דניאל משה ואבותינו על ים סוף, דניאל אהרון הכהן במכתב, דניאל פנחס בשיטין, דניאל יהושע בגלגל, דניאל עלי ברמה, דניאל שמואל במצפה, דניאל דוד ולשלמה בנו בירושלים, דניאל אליהו הנביא בהר הכרמל, דניאל אלישע ביריחו, דניאל חזקיה בחלותו, דניאל יונה מידי הדגן, דניאל חנניה מישאל בעזריה בבואה תנועה יד כדי פעם,
דניאל דניאל בגובה דריה ותה, דניאל מרדכי ואסתר ושושן אבירן, דניאל עזרא בגולה, מלך עוגי במעגל, דניאל צדיקים וחסידי ופינטי בכל הרדה רעננה, אבנה עננה אבנה שזיב, רק אמנה פירוק, רק אמנה נתגלי הפרים, רק עם העלה גם על כל שבטנה, ועל כל יזה לכנה, וחשובה לנורא, הפקידה בדיל שמה הרבה, אין יפה. אין עובד, זה לא מהמד, אוהב שיגן, אם נראה, הלא דובו, דובו לא דוק ינקן, יש לנו עוד דוקן, אני משתנה רובים, אל תלך ראשי רק לישראל,
חכמים, ומתנהג בחסידות, בוחר ארונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מעביר יחידה חזאים, וסליחה לפושעים, עושה את זה דקות עם כל השרי רוח, לא חירתם, נעין גומם, אלו איתנו במידות 13, זכור לנו היום, בית של 19, כמו שעודת הלילה מקדם, וחלקתו בתורתך, וירד ארוני בענן, ויתייצג עמו שם, ויקווה שאין ארוני, ושמירה. ישוב ימינו, יכבוש עוונותינו, ותשלים מצולות ים, כל חטאותיו, מתנהלת ליעקב, חסד לעם אשר נשבעת לאבותינו, מימי קדם, וזרקת לעבור חטאתינו, ונחלתנו. Page 90 in the big books. And in page 94, very fine print, in the middle, Bezokhoi. Bezokhoi al Mishkavi Zedon Libi Vashamam Amoma Amoha El Bede Elohai Vadomam Mahoma Benosiyayim Vedachan Munai Shem Tereshamam Nibana חיילי צוחלי מנוסתי בצעתי וחסירי בתקוותי יעלותי בגלותי לך כל משאלות ליבי ונגדך כל תוותי ודעבת לך צועק ידודת וחמר נפלמנה אשר פג'או לחמודי ומאי פתה על אבו אלומה ניפלה לה מיד אדרונה יקירתי מהחמם מה יתורן ויומן מה ידבר מצדדת יציחו מאשר דשום קריאתו כהמגלת מה ייתן לך page 95, and it's silent prayer.
ועוד את ישראל מכל העמלותיו, אדוני לא ישראל שומר נפך, והנה לכם על העמלך. Today is Wednesday, about to get Wednesday, it's 11:30. יום רביעי. יום רביעי, at page 95. אדוני, אם גדל העוני מצור, התקלתי והשכלתי עשו, אל תבוא ואשפט את עבדיך, נגעי לבבי עבר, וחכום נרואי עבר, גם אם זה דין לסוף עבדיך, יבנותי גבו ואחותי ניבי שמרו, שמח נפש עבדיך, דור שיעדי עלי דילו, לעבדי יגילו, אל תסתר פניך מעבדיך, ועד אנה שווה בין משפט, מתי תעשה ברופאי משפט, כמה מעבדיך, ישוב עבדיך לרחמני, הנה חזדך לבנימתך, לעבדך, דרכי סיפרתי ועליך מבטן הסמכתי, הירה בניך על עבדך, קטונתי מכל החסדים, צומו של יחידים, אשר עשית את עבדך, תראי לך דתי, אל תענה מאוזניך לרבדי, לשבתי על אדוני, כי אני עבדך נפלאות הרעני, אל תסתר פני מבני ירדת, למען אב מוצר יכסדים, גיבר לו בעני כסידים, אבא תוזרו אמר לנו, כי אבו שום שום תן לך חתנו, אם חתנו ימינו לצון, אדוני גלה לנו את הצון, למען דקורי כת כצון, דיו שאת כופו לצון, עקד התוזרו אמר לנו, כי אבו שום תן לך חתנו, אם ימינו פשע ועבירה, אדוני תצא בעתירה, למען תרחס לסלם ועירה, ולאן במקום נברא, תומתו זכויים לנו, כי אבו שוב נחת לנו, אדונו נסדנו, אדונו להלות בפניך, כי חסד נמד אלעד בפניך, עבדים דבילה בחורים בדרגו איתו, ברכו להם, ברכו כבר חנת וחתן על כמל, הרביעה נשאיר,
וגידי נומרים, עבדה חנן, ומרדן כמת, אבא מסתה ושביה, ואבא מרקיותה, ובאו מנך במת ומנך, ורמדים פישי, נכן אנשים, עשר ידרים ותקוארן, מדנה נאבד ימירה ושביה, מחה ומסה ממית ומחה מחה, מסית משאול את היה עמה. Now we are on the large books at page 100, and there is two boxes, two tefillot, very, very special tefillot, that they have the power to take away evil eye, evil energy, all the essence of material and spiritual plagues that have been in the world, in our families, in our walls, everywhere around us, the energy factor. And if we say Amen, we break that one and we go to Chaim Tovim Ushalom. Page 100 in the large one, and in the smaller book, it goes to page 103. רחמים פשוטים ביקשתי ממאור, כדבים לחמים ממאור, סדבה ובחסד עצים אמרו למען שמך, ענד ונאו אלוהינו חסד מבינו ובתינו ובתו כולם בחבד ישראל, בכל מרום שם דיבר לחיר וברעה וברעה ושום מסדר ומשלום להם כבר בסרטה מזרה, בכל לאים רעים וסלמה מאור ישראל. Now it's going to be in Farsi, so you can understand the word. Rahamim vagad rahmat zahod vajud yazdurat talab mikonim chun ke rahmat hay to faravan mibashad be khatir namad be ma sadaq o ihsan anjam dar ba tamanna azurat khodavanda ke baz ma baz khanevad o ahl beit ma va jami qomat khanedan israel dar har magam ke bashan از هر گونه وبا تا اون زلبت شمشیر قهدی اسارت قارت تباهی بلا شیطان غریزه و امراض و محمود بفرما قهید داریم شرم ما که بخواد همین ما که بابا به زمزی ما نوزه ها منش بخواب زندگانی خوب از دورت در آزان موده ایم چون که سب چشمی حیات تو هستی به خاطر نامت با ما صدا و اسلام بفرما تمنایی که از خداوند خالق ما نور و فرما از ما و از مانوادای ما و از تمام خانران قومت اسرائیل در هر محلی که می باشند تا اون زبت شمشیر بدی قدی اصارت و قارت تباهی و بلا و غریزه بعد از امراض و عذاب بعد محمود بفرما آمین که این راستون אליך אדוני נשאתי עיניי שמעת כל כך אדוני כן גודל חסדך בשמחה פתחתי ברכה בשיתפתי דברים לבדתי ובאתי עודיך גברו ידונותי וירדון אבותי ככל עבורותי שאתה Oh,
ישראל עבדך. מה אומרים אלוהים לכם על הגומים, בארצי הרחומים, ילידי ילידיך. נוהגים בבור גלות, בחסמו איילות, והם נשים מלות, את זה חסידיך. סוב לאום תצייל, ואוהב להם תבעל, וכקדם תנהל, דגלי גדודיך. אני הידעתי לאדם, זה עובד נפיל אדם, ואושב את שבודם, מאז ועליך. ודעם לך עומד, וכאילם דומה, בגלות זכרי, צבו נדודיך. סדיר במפור, למען חסדיך. קבץ מפוזרים וחבלי צרצרים ולעו מחסרים צרפו מועדיך. רחום היר למישהו לאמרו אלן ולסנו למען שלושת עבודיך. שדי נסגבת בכל אשר פעת כי צרתי כאב ולכם עלינו, תרינו את דומות אבוננו, ימון הרחמך עלינו, ימון למה שמך. 105. חמור לעלמה ואחים לחלטה חוסר למקוע מחמוננו, עד כאילו רענינו, אבינו מכנו, אבינו אדם, אבינו מכנו, אין לנו אל האדם, אבינו מכנו, רחם עלינו. אם הצענו פעם, אין לנו אל אדם, אבינו מכנו רחם עלינו, אבינו
אבינו אתה, אבינו אתה לדרך הלאה אתה, אבינו הייתו לכם עלינו, אבינו הייתו לכוננו ועננו, כי אין בנו מעשי, עשי נזמונו סדרו וחי, זה למען שחד בודו והושיינו, ואנחנו לא למעשי, למען הזיקה לכוננו, זכון העמך אדרו וחסותו, וכמו לא ממר, יהי עזרך אדרו, אלוהי אשר יענו לה, אל תזכור לנו אבונו ראשונים, אני רדמו לרחמך, כי דלנו מאוד, איזה משלנו עושים בארץ, עונינו אדרו, כוננו, תירם סבן גבוס, ברובס לנו תזכור, ברובס לנו תזכור, ברובס לנו תזכור, ברובס לנו תזכור, אדוני הושיע המלך נעננו ומורנו, כי הוא ידע ישראלו זכות יעברננו, חוזינו אלוהים, שם על גרירה את חוד ושמך ועזרו לחברת ודרמן, שמך. Before we continue, we know that we're going to hear the voice of the shofar. And in order to hear the voice of the shofar, it has to be exactly at midnight. Because midnight is the transition between night and day. Technically 11:30, right? Yeah. He is considered already that you are in the next day, if you know about times and all that. So right now, we are considered, we are already in the following. Because you know that everything has plus times, right? Yeah. So 11:30 Jewish times is 4 o'clock. With the discounts. How about 29%? I know, 10%. Anyway, Baruch Hashem, with all that good energy of tonight, all the candles, Baruch Hashem, we didn't burn anything else. Baruch Hashem, we lit the neshamot. Be'ezat Hashem. Yes. Tomorrow, shish, in the morning. Everyone after that, punch. You have to punch somebody to wake up. But Baruch Hashem, Baruch Hashem. This is such a mitzvah. You know, the real Yom Kippur Rosh Hashanah is these 30 days that I look so much forward the whole year to wake up so early. But you should know, this torture of coming out of bed and getting into tzelichot is actually the sacrifice that we do. And why is that? Because when Hashem came with the Torah, with all the gifts that He wanted to give Am Yisrael and the world, everybody was sleeping. Everybody was asleep. If you remember, Lech Shavuot, we are all night awake. So what happened? The call of shofar, remember it says shofar. The voice of shofar was strong. The alarm that Hashem put there was the biggest alarm. But that was the small shofar. You know, the ram of Abraham Avinu, that was the little shofar. And still he has a big voice. The shofar that's going to come, the Ezrat Hashem, is coming here. You know, Tasham is Tiesh Nat Mashiach. In Hebrew, Tashin Men. Tehe Shnat Mashiach. It'll be the night, the year of Mashiach. Wow. And Be'ezrat Hashem, you know what? Everybody's waiting for Armageddon and all of that. Hashem says, no. Beshuv Adonai Shivat Zion, Ainu Kecholim. When God gonna return, the diaspora of Zion will be like dreamers. Ah, but we were waiting for all this disaster. Hashem says, no. You already got double what you deserve. Just the fear itself. Right now, Rabotai, we're about to hear the voice of Matov, almost at Mashiach, the voice of Shofar, the voice of the heart. There is two voices that your tefillah goes to heaven and nobody can stop it. One is voice of baby in the Brit Milah. The voice of the baby in Brit Milah, in Zohar HaKadosh, in all the books they said, there is no angel, there is no power in the world that can stop. It's the purest voice that goes directly to HaKadosh Baruch Hu. And the second one is the voice of Shofar, because it's coming from the heart. So Be'ezrat Hashem Rabotai, right now, the heart, pray for your family, for your children, pray for your anybody you know that needs refuah shlema, physical and spiritual. בעזרת השם הוא נהיה גאולה שלמה במהרה בימינו. שומר ישראל, שמושיט ישראל, ועל יוקרת ישראל, אומרים לכל יום שמה ישראל. שומר גוי אחד, שמושיט גוי אחד, ועל יוקרת גוי אחד, כל יום שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Shomer goy gadol, shemoshei goy gadol.
Now please rise. We're gonna do Kaddish. One more Shomer, and then we're gonna hear the Shofar. Now the band Tokea is gonna do bracha for the tzitzit, because right now it's morning. And we're gonna enter Amen, but then zero talk, zero anything. And at the moment that he blows the shofar, we do all our prayers in our mind, not lips, our mind. And then after that, immediately I'm gonna continue the other half of the brachot. Amen. Itgadal ve'itgadal shem herabam ve'anad ve'achirote ve'amim ma'kuteh ve'atzmah pukkane ve'ikare ve'shichem ve'chayechon ve'yomechon ka'edechon ve'Yisrael ba'agal ha'izman ka'im ve'imo amen. Herabam ve'arab ga'olam domov ma'yayit ba'arab ve'ishtabach ve'itpa'a ve'itomah ve'itnasem Amen.
בעגלה בזמן קהיל יבוא אמן. יהי שנר הבא לברך יעלה ועולה עוליית, התברך והשתבח והתפאר, ותרומם והתנשא, והתהדה והתעלה והתדלל, שמת הקודשה במיכון, לעיניו עם כל ברכתם, שירתם, שפרתם ורחמתם, דם ירם ועמם יבוא אמן. יהי שלמה רבה עם שם היד, חיים וסבה, וישועה ונחמה, ושזבה ורפואה, וכולה וצליחה חפה ורבע והצלה, לנו עמו ישראל, ואמרו אמן, עושה שלום בקרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. Let's take Yahad to bring all our prayers for Shammai. כי העם גדולה.